איננו נספור. שלום עליכם. אנחנו קוראים בפרשיות השבוע האלה פרשיות של יציאת עם ישראל ממצרים, פרשת בו, פרשת הגאולה עצמה, עם ישראל יוצא ממצרים. במשנה, בברייתא, במסכת ברכות בדף למדלת עמוד ב', הגמרא מביאה ברייתא אודות תפילת 18. חייב אדם לכוון בכולן. אדם, כשנמד יתפלל 18, החיוב שלו זה לכוון בכל התפילה. ואם אינו יכול לכוון בכולם, אומרת הברייתא, אדם שלא יכול לכוון בכל הברכות, יכוון באחת. מכוון באחת מהן. אמר רבי חייא, אמר רב ספרא משום חד בי רבי, באבות. בברייתא כתוב שמעיקר ההלכה, כשאדם נעמד להתפלל 18, הוא צריך לכוון בכל ברכות התפילה. איזו היא עבודה שבלב? זוהי תפילה. המושג של תפילה זה עבודת הקדוש ברוך הוא בלב. האמונה, התקווה, הבקשה, השבח, ההילול, כל אלה זה דברים שמגיעים מהלב. מעיקר ההלכה, אדם צריך לכוון בכל ברכות 18. אינו יכול לכוון בכולם, יכוון באחת. מסבירה הגמרא מה זה באחת, הכוונה בברכת אבות. והשאלה, מה באמת התייחדה ברכת אבות יותר מאשר כל התפילה, שדווקא הברכה הזאת הכוונה בה לעיכובה? הראשונים, הראש ושאר ראשונים, וכך בשולחן ערוך, אדם שלא כיוון בברכת אבות חוזר, ויש מהראשונים שכתבו חוזר לראש. זאת אומרת, הכוונה בברכת אבות מעיקר ההלכה היא לעיכובה. כתבו רבותינו האחרונים שבזמן הזה שהדעות של האנשים רופפות והלב של האנשים לא ממורכז, אז לא אומרים לו לחזור עוד פעם להתפלל, שמא לא יכוון גם הפעם השנייה. אבל הראשונים עוסקים שאדם שלא כיוון בתפילה חוזר. בדעת הרבה אחרונים, בהם המשנה ברורה, ועוד הרבה אחרונים, וכך הפשטות, שאפילו אם אדם באמצע התפילה נזכר שהוא לא כיוון בברכת אבות, מעיקר ההלכה חוזר לראש, עוצר את ה-18 באמצע וחוזר עוד הפעם את התפילה. מרן הגאון רבי יוסף שלום אלישיב, דעתו הייתה שאף פעם לא התכוונו הראשונים לומר כזה דבר. אדם שלא כיוון באבות ממשיך את התפילה עד הסוף, מסיים את התפילה וחוזר ומתפלל עוד הפעם. זה מה שהתכוונו הראשונים. אבל הם לא התכוונו שהוא צריך באמצע התפילה לעצור באמצע ולעשות את הברכות שהוא בירך עד עכשיו, ברכות לבטלה. אז זה מחלוקת פרטית. מה הכוונה בראשונים שהוא צריך לחזור ולהתפלל? אבל הכוונה בברכת אבות היא לעיכובה. עצה נתנו הרבה מאחרוני זמננו, נמצא גם בקהילות יעקב, ועוד, יש חלק מהראשונים שגרסו בגמרא שמכוון או בברכת אבות או בברכת מודים. אז מי שלא כיוון בברכת אבות יכול לכוון עדיין בברכת מודים ויצא ידי חובה לפי הרוקח ולפי ההגעות נימוניות והכל בו. עוד הראשונים שמובאים בבית יוסף, הסמק, אבל בעצם מה שהגרסה שלנו וכך ההלכה, צריך לכוון דווקא בברכת אבות. מה פתאום דווקא צריך לכוון בברכת אבות? מה ההבדל, מה המיוחדיות של ברכת אבות יותר משאר כל ברכות התפילה? אנחנו מוצאים בשליחות של משה רבנו לעם ישראל במצרים דבר פלא. הראשון שהתפלה על זה היה משה רבנו בעצמו. ולכאורה לא מצאנו בתורה תשובה והסבר על הדבר הפלאי הזה. היום אנחנו קוראים בפרשת בו, קראנו בפרשת וארא, איך הקדוש ברוך הוא שולח את משה, וכל מה שמשה אומר ומזהיר את פרעה,
מיד מתקיים, לא נפל דבר אחד. ארצה, הזהיר על דם, הגיע דם, צפרדע, קינים, הרוב, מכה אחרי מכה, ופה פרשת השבוע, מכת בכורות, עם ישראל יוצא ממצרים ביד רמה. בעצם היום הזה הוציא השם את כל צבאות בני ישראל מארץ מצרים. אבל בפרשת שמות התורה מתארת, מספרת, איך משה רבנו הגיע לפרעה בפעם הראשונה, ודיבר איתו, הוא הגיע לעם ישראל ודיבר איתם, ויאמן העם, וישמעו כי פקד השם את עמו, ויקדו וישתחוו. אחר כך הוא הולך לפרעה, ופרעה אומר לו, מה אני שומע? להוציא את עם ישראל, מכביד עליהם את העבודה, עושה להם יותר קשה, יותר גרוע, ואין תקווה. משה רבנו חוזר להשם ושואל אותו שאלה, למה הראות לעם הזה, למה זה שלחתנו? ולא מצאנו בתורה תשובה על השאלה הזאת. התורה ניתנה לנו כדי לפרש. מה היה המכוון, מה היה המטרה בשליחות הראשונה שמשה רבנו נשתלח לעם ישראל? אם רצה הקדוש ברוך הוא להכביד עליהם את העול הגלות כדי למהר את הזמן של השחרור, לא חסר דרכים למקום להכביד עליהם את השיעבוד, בלי לשלוח את משה רבנו, ובלי שהוא יאיים ופרעו יפר את האיום, בלי שהוא יזהיר אותו ופרעו יצפצף על העזרה. למה היה צריך את השליחות הראשונה של משה רבנו לעם ישראל? מה התועלת שיצאה מהשליחות הראשונה? חייב להיות שיצאה איזה תועלת. ואנחנו צריכים להסתכל בפרשה, האם היה איזשהו דבר בשליחות הראשונה שמשה רבנו לימד את עם ישראל, נתן לעם ישראל, שבשבילה בדיעבד הייתה כל השליחות. יש איזה צורך, היה איזה צורך בשליחות הזאת, זה לא לחינם. והצורך הזה מתפרש בתורה. רק צריכים לדעת, ללמוד ולהבין מה היה הצורך בשליחות הראשונה של משה רבנו לעם ישראל. שליחות שלכאורה לא הניבה פירות. עם ישראל יצא ממצרים, מפורש בתורה, על ידי שתי דברים. מה הניע את המהלך של השחרור של עם ישראל ממצרים? מפורש בתורה שני דברים. דבר אחד, הברית והשבועה, שהקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם, ליצחק וליעקב. הוא הבטיח להם, וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ודור רביעי ישובו הנה, לזרחה אתן את כל הארצות האל. לכן על זה הדרך, וזה מה שהביא את הגאולה לעם ישראל. זוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם. אבל עוד דבר מפורש בתורה בכמה וכמה מקומות, ועתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי. עם ישראל צעק מעול ומסבל הגלות, והצעקה הזאת עוררה רחמי שמיים. זה מפורש בתורה בכמה וכמה מקומות. אבל יש הבדל משמעותי ויסודי בין הפסוקים, איזה צעקה הגיעה לפני הקדוש ברוך הוא, מה הייתה אותה צעקה? עמד על זה רבנו האור החיים. בפרשת שמות, כשמדובר על הסיפור בפועל, ויהי בימים הרבים בהם, וימות מלך מצרים, ויינחו בני ישראל מן העבודה, ויצעקו. לא כתוב שהם התפללו, לא כתוב שהם צעקו לקדוש ברוך הוא, לא כתוב שהם ביקשו מלפניו, לא כתוב שהם עוררו רחמי שמיים, הם נהנחו מן העבודה, היה להם, אומר האור החיים, הוא ככה מפרש בפסוק, היה להם קושי, היה להם צער, הם צעקו, הם בכו, הם לא התפללו, הם לא ידעו להתפלל. הם צעקו כי כאב להם, הם נהנחו כי היה להם צרות. וזה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ואתה, הנה צעקת בני ישראל באה אליי. הם לא צעקו אליי, הם צעקו וזה עלה לפניי, ותעל שבעתם אל האלוקים מן העבודה. אומר האור החיים, כאן לא נראה שהם התפללו לפני הקדוש ברוך הוא. כאן נראה
מה הם עשו? צעקו מרוב צער, מרוב מצוקה. אבל מקרא מלא דיבר הכתוב, אנחנו אומרים את זה גם בהגדה של פסח, וישימו עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם אל קולנו, וירא את עוננו ואת אמננו ואת לחצנו. אז שמה בספר דברים, שעם ישראל מתאר את מה שהיה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. גם משה רבנו, כשהוא שולח מלאכים, מה הוא אומר? ונצעק אל השם וישמע קולנו, וישלח מלאך ויוציאנו משם. זאת אומרת, כאן כתוב שכן עם ישראל צעק לפני הקדוש ברוך הוא. איך מיישבים את הסתירה הזאת? האם עם ישראל צעק כי כאב להם והיה להם צרה, או שעם ישראל צעק והתפלל והתחנן לפני הקדוש ברוך הוא? אז ארוחיים מציע, רוב העם לא ידע להתפלל, ולכן צעקו סתם, והצדיקים הם צעקו לפני הקדוש ברוך הוא. וכאן אנחנו מגיעים למחילתא בפרשת השבוע שלנו, פרשת בו, פסקה תזיין. אומר המחילתא, מניין שאומרים ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אנחנו פותחים תפילת 18, זה המטבע. איך נעמדים בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא? איך פותחים? אדם נעמד לפני השם, הוא קורא לו. תפילה זה לקרוא לקדוש ברוך הוא. מה העמידה? איך אדם נעמד לפני הקדוש ברוך הוא? הוא אומר לפניו, ברוך אתה השם אלוקינו, האלוקים שלנו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. מניין שכך פותחים את התפילה? היה פשוט למחילתא שלצורה איך נעמדים 18 יש מקור בתורה. זה לא סתם. אומר המחילתא מניין, כשאנחנו קוראים בפרשת שמות, משה רבנו שואל מהקדוש ברוך הוא, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. אז שם כתוב, ויאמר, כה תאמר, ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. אז הקדוש ברוך הוא ענה למשה רבנו על השאלה שלו, שם א' כ' י' כ', זה השם שבו אני קורא לעצמי כשאני בא לגאול את עם ישראל, להיות איתם בצרה שלהם, תגיד ככה לעם ישראל. אז זהו, הוא ענה לו על הבקשה. אבל אז מגיע עוד פסוק. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אדוני אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב שלחני עליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. אז שתי שאלות. דבר ראשון, כבר אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מה להגיד לעם ישראל? שם עקיאק. מה ההוספה? והפסוק בעצמו מדגיש, יש כאן, ויאמר עוד אלוקים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל. בוא אני אגיד לך מה להגיד להם. השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב שלחני עליכם. ומסיים הפסוק, זה גם כן כפלות, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. מה הכוונה? זה שמי. ומה הכוונה? זה זכרי. אז הגמרא במסכת פסחים, כולם מכירים ויודעים, שם שמי זה שם הוויה בו הקדוש ברוך הוא נכתב, וזכרי זה שם עדנות שבו מבטאים את שם השם. זה דרך, זה דרש, זה דרש אמיתי, אבל זה דרש. אומר המחילתא, מניין שאומרים אלוקי, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, מי לימד אותנו ככה לפנות לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא בעצמו. כה תאמר אל בני ישראל. השמות האלה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו, כל הפסוק הזה, זה פסוק, אומר המחילתא, כך אני נזכר בפי בריאותיי. זה השם שלי וגם זה הזכר שלי. ככה כשמזכירים את השם שלי, כשבאים לבקש ממני משהו, להתפלל לפניי, ככה פותחים. לימד אותו הקדוש ברוך הוא את משה רבנו ברכה
ראשונה של 18. לך תגיד להם לעם ישראל על השאלה, כי אומרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, הקדוש ברוך הוא כבר ענה לו. אבל עכשיו אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא אני אגיד לך עוד דבר לומר להם. איך מתפללים לפניי? לימד אותו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו את מה שכל אחד מאיתנו עושה. את תפילת ברכה ראשונה של 18. אומר לו, רוצים להתפלל, רוצים לבקש ממני משהו, רוצים לשבח לפניי? בוא אני אגיד לך מה עושים. בוא אני אגיד לך איך נעמדים לפניי. אומרים, ברוך אתה השם, את זה. השם, אלוקי אבותיכם. אז אנחנו אומרים, אלוקי אבותינו. אלוקינו ואלוקי אבותינו. אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. ככה אני נזכר בפי בריאותיי. אז כאן למדנו סדר תפילה. כשמשה רבנו בא לעם ישראל, הוא לימד אותם איך נעמדים לפני השם יתברך. הוא לימד אותם שיש דבר כזה שנקרא זכרי. יש דבר כזה שאדם מזכיר שם שמיים. אנחנו לא חיים פה במנותק. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ואפשר לעמד לפניו, להזכיר את שמו ולבקש. הוא לימד אותם גם איך לבקש. כמו שמי לימד את משה? הקדוש ברוך הוא. אחרי השליחות הזאת, הכביד פרעה עוד יותר את השיעבוד. אבל היה הבדל גדול בין הפעם הראשונה של 210 שנים של גלות מצרים לבין הכמה חודשים האחרונים של השיעבוד הקשה. ב-210 שנה האנשים לא ידעו איך לצעוק לקדוש ברוך הוא. הם צעקו מהעבודה. עלתה שבתם אל האלוקים מן העבודה. הקדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו. אבל אי אפשר לעשות ככה גאולה. אי אפשר לעשות גאולה, צריך לסמוך גאולה לתפילה. בדרך דרש כמובן אני מתכוון. אי אפשר, הגאולה לא מגיעה רק על ידי זכויות של האבות. האדם צריך לבקש, יהודי צריך להתפלל. צעקת בני ישראל באה לפני הקדוש ברוך הוא מן העבודה. הם לא התפללו, אומר האור החיים. הם לא ידעו להתפלל. אז מה עושים? שלח הקדוש ברוך הוא את משה רבנו לעם ישראל עם שתי דברים. דבר אחד, בשורה על הגאולה. וישמעו כי פקד השם את עמו, ויקדו וישתחוו, זה הדבר ראשון. פקידה. אבל דבר שני, הוא לימד אותם סדר תפילה. ועכשיו, כשעוד הפעם חזר השעבוד ביתר שאת וביתר עוז רחמנא ליצלן, הם ידעו מה עושים. הם נעמדו והתפללו לפני הקדוש ברוך הוא חודש, חודשיים, כמה חודשים, ואז ונצעק אל השם וישמע קולנו, וירא את עוננו ואת עמלנו ואת לחצנו, ונצעק אל השם וישלח מלאך ויוציאנו משם. השליחות הראשונה של משה רבנו יצרה את האפשרות להוציא את עם ישראל ממצרים. השליחות הראשונה של משה רבנו היא לימדה את עם ישראל, זה היה הלימוד הראשון שמשה רבנו לימד את עם ישראל. איך להתפלל. ולכן דווקא הכוונה בברכה הראשונה היא הכוונה לעיכובה. למה? כי הסדר של הברכה הראשונה זה עיקר התפילה. כשהקדוש ברוך הוא לימד את עם ישראל איך להתפלל, כשהקדוש ברוך הוא אמר זה שמי וזה זכרי, כך אני נזכר בפי בריאותיי, כשבאים להתפלל לפניי, ככה מתפללים, איזה ברכה הוא לימד אותם? ברכת אבות. תזכירו שאני השם, שאני בורא העולם. תזכירו שאני אלוקים של האבות שלכם, שאני אלוקים של אברהם, שאני אלוקים של יצחק ואני אלוקים של יעקב. תיצרו, תעוררו את הקשר שיש לכם איתי. זה העמידה לתפילה. ולכן הכוונה בברכה הראשונה בברכת אבות היא המעכבת. וגם ההמשך של התפילה, כמו שהגמרא אומרת, הקל הגדול, הגיבור והנורא, זה גם כן התוארים שמשה רבנו כינה את הקדוש ברוך הוא. הקל הגדול, הגיבור והנורא, שלא יישא פנים ולא ייקח שוחד, בתורה בספר דברים. אז כיוון שכך, כיוון שהמטבע הזה של התפילה
הוא מטבע דאורייתא, הוא מטבע שכך זיבד הקדוש ברוך הוא אותנו להתפלל לפניו, לכן זה דווקא המטבע שהוא המעכב בכוונת התפילה, ולכן אדם צריך להשתדל כשהוא נעמד להתפלל, שבברכה הראשונה הוא יהיה מרוכז גם בכוונת המוח, הבנת המינים, שיבין מה הוא אומר, וגם בכוונת הלב. כי התפילה, כמו שאמרנו מקודם, זה עבודה שבלב. בברכה הראשונה הוא צריך לעורר התרגשות והתלהבות מי הוא מדבר. זה עיקר התפילה, זה עיקר הברכה. הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא מתפלל לפניו, ברוך אתה השם, הוא מתפלל שיהיה ברכה וגילוי כבוד שמיים, על ידי שהקדוש ברוך הוא יגלה בעולם שהוא השם, שהוא האלוקים שלנו, שהוא האלוקים של אברהם, של יצחק ושל יעקב, שהוא כל גדול וגיבור ונורא, והוא זוכר חסדי אבות, כמו כל הנוסח הברכה של ברכת אבות, שכל כולה זה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, על ידי שהוא האלוקים של אברהם, יצחק ויעקב. זה מה שלימד אותנו בורא עולם, שכך אנחנו קוראים לפניו, וכך אנחנו יוצרים איתו את העמידה לתפילה. זה המושג של עמידה לתפילה, חיבור לקדוש ברוך הוא. זה מה שהכשיר את הגאולה של עם ישראל במצרים, ולכן, בתוך הברכה הזאת, זה מה שגם אומרים. גומרים לשבח, להגיד את הנוסח שאמר הקדוש ברוך הוא למשה, איך להזכיר את שמו, מה אומרים יד אחר כך? זוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, כי על ידי שעם ישראל אמר, ברוך, התפלל וקרא לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם אלוקנו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, על ידי התפילה הזאת, הקדוש ברוך הוא שלח את הגואל שלהם, את משה רבנו עוד הפעם, עם בשורת הגאולה ועם הגאולה בפועל. הגאולה בפעם הראשונה הגיעה בזכות ברכת אבות. ולכן בתוך ברכת אבות, חז"ל קבעו להזכיר את העניין של הגאולה, שהיא מגיעה על ידי זכירת חסדי אבות למען שמו. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. בפרטים של הכוונה יש כמה דברים שצריך קצת עומד עליהם הרב הבן איש חי בפרשת בשלח עוד סעיף ח'. יש כמה דברים בתפילה שבברכה הזאת פירוש המילים הוא על שתי דברים שם דגש שהם לא מובנים לבד בלי לפרש אותם. אחד מהם, קונה הכל. מה זה קונה הכל? אז הוא מביא שברמב"ן, ברש"י וברמב"ן ובתרגום יש איזה שתי פירושים. בדברים של מלכי צדק מלך שלם, ברוך אברהם לכל עליון קונה שמיים וארץ. מה זה קונה שמיים וארץ? זה כמו קונה הכל. מה זה התואר קונה הכל? זאת אומרת שזה שתי פירושים, או שהוא עושה הכל, רש"י מסביר, קונה זה מלשון עושה. זה חידוש, אבל קונה מלשון שהוא עושה הכל, או קונה שהכל קנוי לו, הכל שלו. כמו אדון הכל, הכל שלו, ככה הרמב"ן מסביר, וככה נראה בתרגום. זה נראה יותר שהפירוש של הרמב"ן והתרגום הוא יותר פשוט. קונה הכל זה מלשון קניין, הכל קנוי לו, הכל שלו. מה זה שייך קניין? בעולם, אז הוא אומר עושה הכל. אבל האמת שגם בברכה של המגן אבות אנחנו מתפללים בליל שבת, אומרים ברכת מגן אבות זה קיצור של כל הברכות של 18 מעין 7. אז שם אנחנו אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, קונה ברחמיו שמיים וארץ. אם קונה הכוונה שהכל זה שלו, אז המילה ברחמיו לא כל כך מובנת. מה שייך? הכל שלו ברחמיו, מה זה שייך? אבל אם, כמו רש"י, שהמילה קונה הכל, הכוונה שהוא עושה הכל, ממילא הכל קנוי לו, אבל הכוונה זה שהוא עושה הכל, אז זה מאוד מובן, כמו שאנחנו אומרים, אמיר לעולם
שברא במידת הרחמים. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הרחמים, אז אפשר להגיד, קונה ברחמיו שמיים וארץ, הוא עושה ברחמיו שמיים וארץ. אז המילה קונה זה גם מלשון קינן וגם מלשון עשייה, שהוא עשה באמת את כל העולם. ועוד נקודה שמאיר רבנו הבן איש חי, מה הכוונה? זוכר חסדי אבות. מה הכוונה זוכר חסדי אבות? הוא מביא גואל לבני בניהם. אז כמובן, הוא זוכר את אברהם, יצחק ויעקב. אבל מה זה חסדי? מה הפירוש חסדי אבות? אז אומר הבן איש חי שתי פירושים. פירוש אחד, וזה כמה ששאלתי, זה מה שרוב הציבור מכוון. מה זה זוכר חסדי אבות? הוא זוכר את המעשים הטובים שהאבות הקדושים עשו. חסדי אבות זה מלשון המצוות והדברים החסידויות שעשו אברהם, יצחק ויעקב. בזכות המצוות והמעשים הטובים שהם עשו, אז הוא מביא להם גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. זה דרך אחד, אומר הבן איש חי. והדרך השנייה, אומר הבן איש חי, חסדי אבות, הוא זוכר את השבועה ואת הברית שהוא נשבע ושהוא קרת ברוב חסדיו לאברהם, יצחק ויעקב. אז חסדי אבות זה שתי פירושים. פירוש אחד, מה שהאבות עשו עם הקדוש ברוך הוא. ופירוש שני, מה שהקדוש ברוך הוא עשה איתם. את השבועה ואת הברית שהוא קרת איתם. ושתי הפירושים האלה כנראה נכונים שתיהם. ייתכן שזה בכלל לא שתי פירושים, אלא שתי הדברים נכונים. חז"ל בתפילה התכוונו לשניהם. כי מצאנו בתורה גם את הלשון הזאת וגם את הלשון הזאת. בדרך כלל חסד שנזכר בהקשרים האלה, שהקדוש ברוך הוא זוכר את החסד, הכוונה שהוא זוכר את החסדים שהוא הבטיח לעשות, את השבועה שהוא נשבע בחסדיו. איך כתוב שם בפסוק? ושמר השם אלוקיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. לא מדובר שם על החסדים שהם עשו, אלא מדובר שם על מה? על מה שהוא הבטיח, על מה שהוא התחסד להבטיח להם. והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם, ושמר השם אלוקיך עליך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. גם כן אותו מהלך, אותו רעיון. וזה וזוכר חסדי אבות, הוא זוכר את החסדים שהוא הבטיח לאבות, את השבועה שהוא נשבע לאבות. זה פירוש אחד וזה פירוש אמיתי. והפירוש השני, זה נמצא בי' ג' מידות של רחמים. השם השם כל רחום וחנון. נוצר חסד לאלפים. מה הכוונה נוצר חסד לאלפים? נוצר את המצוות, השכר של המצוות שאדם עושה, הקדוש ברוך הוא משלם לו לאלפי דורות, ככה רש"י שם מסביר. אז זאת אומרת ששתי הפירושים הם אמיתיים. זוכר חסדי אבות, גם הוא זוכר את השבועה שהוא נשבע לאבות, וגם הוא זוכר את המצוות שהם עשו, את המעשים שהם עשו, ובזכות הדברים האלה הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. לגבי זכות אבות יש איזו סוגיה בגמרא, תמה זכות אבות, לא תמה זכות אבות, אבל ברית אבות אומרת הגמרא לכולם הלא תמה. אז עד הרבה יותר מסתבר שהכוונה של זוכר חסדי אבות זה על הברית ועל החסד ועל השבועה, שבה אין שום מושג של תמה. אבל גם המאן דאמר שתמה זכות אבות אומרים תוספות, זה רק בלי תפילה. אבל אם על ידי תפילה, לעולם לא תמה זכות אבות. אז כאן שאנחנו מתפללים, אז מעוררים גם את הזוכר חסדי אבות, גם את המצוות שהם עשו וגם את הזכויות שהם עשו. ולכן שני הפירושים האלה כאחד, שניהם נכונים, ואת שניהם ניתן באמת לכוון, ושתיהם זה פירושים אמיתיים, זה פירושים נכונים. באור לציון יש כולה, שהיא לא... היא די מוגבלת. יש לנו בגמרא, מה הדין אדם שראה שעומד להגיע עוד מעט איזה מושל גוי, בא איזה ליסטים. הוא עומד באמצע 18 ופתאום הוא רואה מרחוק שמגיע איזשהו ליסטים או איזה שר של גויים שהוא יהיה חייב להפסיק להתפלל. מה לעשות? הוא יהיה חייב להגיד לו שלום, הוא יהיה חייב, אם לא הוא יהרוג אותו. אז מה לעשות? אז מבואר במשנה ובגמרא במסכת ברכות שיש הבדל גדול בין קריאת שמע וברכות קריאת שמע לבין
תפילה, 18. הבדל יסודי. גם ב-18 וגם בברכות קריאת שמע וקריאת שמע עצמה, אסור להפסיק באמצע. אסור להפסיק באמצע סתם. וגם אסור לקצר באמצע. צריך להגיד את כל הנוסח המלא כמו שצריך. אבל מה הדין כשהוא לא יכול, הולך להגיע לפה אונס, והוא חייב לעשות אחד מהשתיים, או לקצר את הברכה, להגיד רק את התמצית. לא להגיד את כל האריכות של הברכה, רק את עיקר הברכה, באופן שהוא יצא ידי חובה בדיעבד. או להפסיק באמצע ואחר כך להמשיך. מה עדיף? האם עדיף להפסיק באמצע ואחר כך להמשיך הלאה? או שעדיף לקצר ולהגיד רק את התמצית ולא יצטרך להפסיק באמצע. מבואר במשניות והגמרא ביחד של מסכת ברכות, שבזה יש הבדל גדול בין קריאת שמע לבין 18. קריאת שמע, אומרת המשנה בסוף פרק ראשון של ברכות, מקום שאמרו להאריך אינו רשאי לקצר. לקצר אינו רשאי להאריך. לא מדובר סתם שהוא רוצה לקצר ולהאריך, אלא אפילו אם יש לו סיבה טובה, שבאמת הוא יצטרך או לקצר או להפסיק באמצע, זה פיקוח נפש. הוא הולך להגיע לפה גליסטים, הוא יהיה חייב להגיד לו שלום, אין ברירה, אחרת הוא יהרוג אותו. אינו רשאי לקצר. מה הוא כן יעשה? אומרת המשנה בתחילת פרק שני של מסכת ברכות, באמצע שואל מפני העירה ומשיב מפני הכבוד. בפרקים שואל מפני הכבוד ומשיב שלום לכל אדם. בברכות קריאת שמע עדיף שהוא יתפלל, יברך כרגיל בעריכות רבה, וכשמגיע אותו שר, אותו ליסטים, שיגיד לו שלום, שישאל בשלומו, ייתן לו לעבור הלאה, ואחר כך המשיכה לתת ברכות קריאת שמע. עדיף להפסיק באמצע מאשר לקצר את הברכה של קריאת שמע. אפילו שיש בברכה חלקים גדולים שאם הוא ידלג אותם בדיעבד הוא יצא ידי חובה. אבל אינו רשאי לקצר, אלא הוא צריך להגיד אותו כתקנו וכסדרו, עדיף שהוא יפסיק באמצע. אם זה צורך של פיקוח נפש. לא צריך לחזור מההתחלה. איפה שהוא עצר, זה שאלת שלום, אמירת שלום, הפוסקים למדו מזה שעונים אמן באמצע ברכות קריאת שמע. אם מותר להגיד שלום לאדם באמצע ברכות קריאת שמע מפני היראה, קל וחומר שמותר להגיד אמן מפני כבוד שמיים. אבל בברכות 18 לא יפסיק באמצע, אומרת הברייתא במסכת ברכות. היה רואה אנס שבא כנגדו, לא יפסיק אלא מקצר ועולה. הוא מתמצת את הברכות. תקע בשופר גדול לחירותנו, וקבצנו יחד מרבה כנפות הארץ, ברוך אתה השם מקבצת חמו ישראל, השיבה שופטנו כבר ראשונה, ומלוך עלינו בצדק ומשפט, ברוך אתה השם אלוהינו צדקה ומשפט, מקצר את כל הברכות של 18, אומר רק את התמצית שלהם. אם אין לו ברירה, אז פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, ודאי שהוא מפסיק. אבל אם יש לו את העדיפות או לקצר או להפסיק באמצע, בברכות קריאת שמע, מפסיק באמצע. ב-18 אין רשות להפסיק באמצע, אלא יקצר. ולכן באמצע 18, גם לגבי מה שאמרנו מקודם, לענות אמן, לא עונים באמצע 18, לא אמן, לא אמן יש מרבה ולא קדוש. הוא מפסיק ושומע, אבל להגיד בפה, כלום. אין להפסיק באמצע 18. למה? מלוקאי נצור אפשר. מלוקאי נצור יכול להפסיק לארבעה אמנים של קדש, קדיש, עד האמירן באלוקאי נצור, כן. באלוקאי נצור הוא עונה לארבע, אצלנו זה חמישה אמינים של קדיש, אמן יש מרבה, לקדוש ולברכו, וברוך ברוך כבוד השם ממקומו, ומודים אנחנו לך, כשמגיעים למודים, רק את המילים האלה. והוא יכול, אם הוא רוצה, גם קצת לעקור את רגליו, טיפה לזוז טיפה, ככה הסבא שלי הורה לי, מרן רבנו אור ליצון, שאלתי אותו בפועל מה לעשות ב-18, בפרט אם הוא רוצה לבקש עוד בקשות באמצע, באלוקאי נצור, אז הוא אמר לי, תעקור טיפה. שאלתי אותו, מה הדין אם עומד מאחריי מישהו 18, אז אני לא יכול לעשות עושה שלום, אני לא יכול לעקור את רגליי. הוא אומר לי, אסור לעשות פסיעות, אבל תעקור טיפה לעקור, אתה יכול גם אם מישהו עומד מאחריך ב-18, ותענה על מה שאומרים, ואז אתה יכול גם להגיד אמן של ברכות, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, טיפה, לא מורגש, טיפה לעקור את רגליו. אם זה לא פיקוח נפש, לא יתייחס למושל,
ב-18 ודאי. ב-18 מתי? ב-18 ודאי. בברכות קריאת שמע, זה יש לזה כללים והלכות. אבל ב-18 ודאי. למה? כי העמידה ב-18 זה עמידה לפני מלך. המושג של עמידה לפני מלך, אין מישהו אחר כרגע. ואז עדיף שהוא יקצר מאשר שהוא יפסיק באמצע. ואילו לגבי ברכות קריאת שמע, זה לא עמידה לפני מלך. אז עדיף שלא יוותר לחלק מהברכות בשביל הגויצ'יק הזה, אלא שיגיד לו שלום, יפסיק, יגיד לו שלום, ימשיך על ברכות 18. זה לא מקלקל את המכוון, זה לא מקלקל את הצורה של הברכות, זה שהוא באמצע אמר לאיזה מישהו שלום מפני העירה או מפני הכבוד. אז אומר האור לציון, שאם אנחנו מוצאים שאפשר לקצר ולתמצת את הברכות, אז זאת אומרת שלא כל הברכה היא לעיכובה. יש חלקים בברכה שהם לא לעיכובה. אז ממילא, גם בברכת אבות שצריך כוונה, זה רק בחלקים המרכזיים בברכה שהם לעיכובה. אבל בחלקים בברכה שהם לא לעיכובה, כל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל, זה לא חלק, אם הוא דילג את זה בטעות, הוא יצא ידי חובה. אם בא אנס כנגדו, יכול לדלג אותם. אז ממילא, גם אם הוא לא כיוון, בדיעבד הוא יצא ידי חובה. עוד כולה, הזמן קצר, רק עוד כולה אחת, נגיד בשם החזוניש, לא מודפס בספר שלו, רק שמע את זה ממנו, מרן הגאון, רבי חיים קניאבסקי שליטה, והוא פרסם את זה לרבים. מה הדין אדם באמצע, בסוף ברכת אבות נראה, הוא נזכר, הוא לא כיוונתי. לא צריך לחזור עוד הפעם לתחילת הברכה, הוא לא צריך לחזור על המילים שהוא לא כיוון, שיכוון עכשיו גם את מה שהוא כבר אמר מקודם. אפילו אם הוא סיים ואמר, ברוך אתה השם מגן אברהם, הוא יכול, לפני שהוא מתחיל, אתה גיבור לעולם השם, אז הוא עדיין נקרא שהוא אוחז בברכת אבות, הוא יכול לכוון על החלקים בברכה שהוא כבר אמר ולא כיוון, שיכוון בהם עכשיו. כמובן, זה לא הצורה הנורמלית של הדברים, אבל נחזור רק עוד הפעם את העניין בקיצור נמרץ. במחילתא למדו מהפסוק, ויאמר השם, ויאמר עוד אלוקים למשה, כה תאמר לבית בני ישראל, השם אלוקי אבותיכם, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, השתלחני עליכם, שככה הנוסח של התפילה. כנראה זה הסיבה שהברכה הראשונה, ברכת אבות, הכוונה בה זה לעיכובה, ולכן צריך ללמוד ולהתרכז ולגשת לברכה הראשונה של 18 עם לב, עם לב, עם התעוררות, עם התלהבות. לשים לב לחלק הראשון של ה-18, לברכה הראשונה של 18, כי הכוונה הזאת היא כוונה של עיכובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, יישר כוח. שנזכה כולנו להגדיל את תורה ועדל. תודה רבה לציבור הקדוש.